עם הפתיחה של הפרשה, פרשת אחרי מות, יוצרת זיקה ישירה לפרשת שמיני, למאורע הקשה של מות נדב ואביהו בני אהרון. לכאורה הדברים מתגלגלים כתוצאה או כמסקנה של המאורע הזה. אחרי מות שני בני אהרון מקורתם לפני השם וימותו, וכמסקנה מזה, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בחולת אל הקודש מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, ואחר כך בפסוק, ונתן את הקטורת על האש לפני השם, וכיסה על הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. היינו שכל הפרשה הזאת, של כניסת כהן גדול, כניסת אהרון לקודש הקודשים, היא מסקנה שנובעת מהמוות הפתאומי הנורא של נדב ואביהו. וזאת היא המסקנה, זאת אומרת, א', זו מסקנה, וב', רק זו היא המסקנה, כאילו, ככה זה נראה, כאילו, כן? זה מה שצריך להסיק מזה. האם באמת כך? בראייה יותר רחבה, צריך לשים לב לתפנית שמתרחשת בתורה, מהפסוק הזה ואילך. הרי עד פרשת אחרי מות, כמעט לגמרי, לא לגמרי, אבל כמעט לגמרי, כמעט ב-100%, התורה עוסקת בקודש במובנו המצומצם, הממוקד, התמציתי. זאת אומרת, בקדושת השם ששוכנת, ששורה במשכן, בבית המקדש בעתיד. במזבח ובמשמעויות שלה. מה המשמעויות שלה? הקרבת קורבנות, סדרי קורבנות, סדרי כהונה, טומאה וטהרה. כל אלה הם ענפים ושורשים של מושג הקודש הממוקד המצומצם. מה קורה מכאן ואילך? וזה מעל ומעבר לפרק הראשון, לפרק ט"ז, פרק ראשון של אחרי מות, שעוסק בכניסת כהן ליום כהן גדול לקודש הקודשים. מה קורה מכאן ואילך? התורה עוברת לעסוק מבחינת הנושאים במרחב הכללי, האנושי, החברתי, הלאומי, בכל הממדים שלו. כלומר, מכאן ואילך, וזה נכון לגבי כמעט כל הפרשות, למעט העיסוק בענייני כהונה ובעלי מומים בפרשת אמור, ולגבי כל הפרשות האחרות זה נכון, התורה עוסקת בעיצוב של מרחב הזמן, החברה הכללי, ולא בתוך המקדש, ולא במובן המצומצם. אבל המעבר הזה, המעבר הזה בין המרחב הממוקד, המצומצם, המדויק של הקדושה, לבין המרחב הכללי, הוא מעבר ששומר על השפה, שומר על המושגים. מה אני מתכוון? אני מתכוון שהתורה מדברת בכל הפרשיות האלה, במונחים של קדושה, במונחים של קודש. זאת אומרת, המילה המנחה, המושג המנחה של כל הפרשות הבאות, זה המושג של הקודש. מה הכוונה? אנחנו הולכים, ממשיכים הלאה ורואים, למשל, כן, שהתורה מדברת על תחילת פרשת קדושים, וידבר השם משה לאמור, דבר כל בני ישראל, מתי עליהם קדושים תהיו. וכל ההמשך הוא בכלל מעשה הקדושה, וגם החתימה של פרשת קדושים היא מידע. איך כתוב בחתימה שם? זה בסוף פרק כף. כתוב, לא, כן, סוף פרק כף. לא תלכו בחוקות הגוי, והשדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה. פסוק כף, והייתם לי קדושים, כי קדוש אני השם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. זאת אומרת שזו מסגרת. כל מה שנמצא בתוך פרשת קדושים, איש אמו ואביו תיראו, לא תלך רכיל בעמך, ואהבת לך כמוך, הוכיח תוכיח את עמיתך, וכן הלאה, כן? כל המצוות שנמצאות שם, הכל בכלל הקדושה. לא רק זה, גם בפרשת אמור, המושג של הקודש הוא מרכזי. טוב, אם מדובר על כהנים וקורבנות מובן, אבל גם אחר כך, כשהתורה מדברת על המועדות, היא מדברת עליהם במונחים של קדושה, פרק כ"ג, פסוק ב', דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי השם אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי. שבת שבתון מקרא קודש. גם אחר כך, אלה מועדי השם מקראי קודש. מעולם, עד עכשיו, לא נקראו המועדים
מקראי קודש, הם לא סומנו במונח קודש, אלא כאן, ויקרא כף ג'. יש לנו שלוש רגלים לפני כן, יש לנו שבת לפני כן, אבל המושג קודש, שבת נקראת קודש לפני כן, אבל המועדים לא נקראים. המושג קודש הוא מושג שמסמן את המועדים מעטה ועל, הם מקראי קודש, הם זמנים קדושים. וגם ככל שהדברים אמורים, גם לגבי החברה, קדושים תהיו, ומצוות שבחברה, מצוות שבן אדם לחברו, ואמורים לגבי המועדות, הם אמורים בהמשך בויקרא פרק כ"ה, גם לגבי הארץ. כן, התורה מדברת על על הארץ, על השמיטה ועל היובל, ואומרת שהארץ צריכה לשבות שבת להשם, שנת שבתון יהיה לארץ, ומכנה את היובל קודש, כי יובל היא, קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה. זאת אומרת שהשנה הזאת שנוגעת בתמצית של קדושת הארץ היא קודש, מפני שהארץ היא קודש, הארץ היא קדושה. כן, וגם זה חידוש, כי יש לנו שמיטה בפרשת משפטים, אבל שמיטה בפרשת משפטים, והקשר שלה לארץ לא מנוסח דרך מונחי הקודש. כך שמה שמאפיין את כל ההמשך, זאת אומרת, מפרשת אחרי מות ואילך, זה שהתורה משתמשת במונחי הקודש, שהיא כבר התחילה לדבר עליהם בתחילת ספר ויקרא. אבל מונחי הקודש יוצאים מהמרחב הצר, מהגדרות הגבוהים של קדושת מקדש, ומקבלים משמעות רחבה בכל המרחבים של הקיום האנושי, כמו שהמקובלים אומרים, עולם, שנה וזמן. והיינו עולם, הכוונה במרחב המקום, זה קדושת הארץ בשמיטה ויובל, ויש גם באורלה, לא רק שמיטה ויובל, אורלה פרשת קדושים, כן? והרלתם אורלתו את פריו, בשנה הערבית יהיה לכם קודש הילולים להשם, קודש, הפרי הוא קודש, כן, יש המושג של הקודש, ויש מרחב הזמן, שזה שנה, שזה עניין המועדות, שהם מקראי קודש בספר ויקרא, והם לא היו מקראי קודש לפני כן, ויש הקדושה האנושית, גם הפרטית וגם החברתית, שזה קדושים, תהיו ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, ויתם לי קדושים, כי קדוש אני השם. זאת אומרת שהתורה מתארת את הקדושה במונחים רחבים החלים על כל מרחבי המציאות. אדם, מקום וזמן. בסדר? זאת התמונה הכללית של מה שקורה כאן. ואם כך, אז יש לשאול, או יש להעלות את המחשבה, שאולי הנקודה שבה פתחנו, שפרשת אחרי מות ועניין מות בני אהרון מחולל שינוי ביחס אל הקודש, אולי את המחשבה הזאת צריך להרחיב ולראות אותה לא רק בהיבט הצער של תיקון הדרך שבה אדם נכנס אל הקודש, שזה מפורש בויקרא ט"ז, בזאת יבוא אהרון אל הקודש וכיפר על הקודש וכו' וכו'. נכון, בוודאי שהדבר הזה קורה, אבל אולי זה רק היבט אחד, ואולי גם לא ההיבט המרכזי של תנועת הקודש או עמידת האדם מול הקודש. אני אסביר. המושג הראשון של הקודש, הקודש המצומצם, מסביר אותו, הקודש הממוקד. מה בעצם הוא אומר? שהאדם חי במרחב שהוא מרחב שאיננו קדוש. זאת אומרת, יש לו חגים אולי, יש לו חוקים מסוימים, אבל הם לא שייכים לקודש. פירושו של דבר, כל הדברים האלה אינם נושאים, אינם מגלים תוכן של קודש. כלומר, הם לא כניסה של האינסופי אל הסופי, הם לא כניסה של האלוקי אל האנושי, הם נפרדים, עולמות נפרדים. איפה נמצא הקודש? הקודש נמצא במקום מוגדר ומצומצם, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כאשר אדם רוצה להיפגש עם הקדושה, רוצה להיפגש עם הקודש, הוא צריך לבוא לשם. הצורה הזאת של יחס אל הקודש, מה היא מחוללת? מה משמעותה? שהכניסה אל הקודש היא מעמד מיוחד, אקסקלוסיבי נגיד נקרא לו, כלומר הוא לא חלק מרצף החיים ושגרתם, הוא דורש הכנה מיוחדת, וגם יש בו צורה מסוימת של התרגשות, של יציאת האדם ממצבו הרגיל, שמביאה אותו לחוויה מאוד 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 מיוחדת, עד כדי אקסטזה, כן, של המצב המיוחד הזה של המפגש עם האלוקים. האדם שמקריב קורבן, הכהן שבא אל הקודש, שמקטיר קטורת, מי שנמצא וחל במרחב הקודש ונמצא שם, חווה חוויה
מאוד מאוד עזה, שהכוח שלה, חלק מהכוח שלה לפחות, הוא דווקא בחריגות שלה, בשונות שלה מהחוויות האנושיות הרגילות. מחילה. למושג הזה של הקודש יש המון המון עוצמה, אבל הוא, אני חושב, בעצמו, בשורש שלו, חולל את הנפילה של נדב ואביהו. נסביר. זה, אני חושב, נקודה שהיא מאוד מאוד יסודית. אנחנו זוכרים שנדב ואביהו כבר היו קשורים אל הקודש. איפה אתם זוכרים? הגישו אותם לתאונה. בתהליך, כן, של ההקדשה, אבל עוד לפני כן. בעליה להר סיני, נכון, הרי מפורש, שמות כ"ד, משה אמר על אל השם, אתה אהרון, נדב ואביהו, יושבים מזקני ישראל. תחילה. ברוך תהיה, קרוב אצלך. תחילה. נדב ואביהו כבר חזו את האלוהים ויוכלו וישתו, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. הם כבר הגיעו לרום הפסגה של החוויה הדתית, כן, של המצב הדתי הגבוה ביותר, של המפגש עם הקדושה, המפגש עם האלוקים. הם כבר היו שם, והם יודעים את העומק שלה, הם יודעים את העוצמה שלה. וכשחיי האדם מתנהלים במישור אחד, כשהוא מישור חולי, והתודעה היא שכאשר אדם צריך לעבור אל הקודש, הוא צריך לצאת, לשנות לגמרי את המצב הרגיל שלו, כן? הוא יודע שהוא צריך להיכנס למצב אחר לגמרי, שיש בו בחינות של סור מרע, למשל של טהרה, של ניקיון, של החפת בגדים וכו', אבל יש גם בחינות של עשה טוב, תכף נדבר על העשה טוב הזה, כן, על הבחינות חיוביות, משמעותיות, שרק כאשר הוא נמצא שם, הוא מעביר משנה מוד לגמרי, כן, המצב שלו, האופן שבו הוא נמצא, האופן הנפשי, הוא אחר לחלוטין, רק אז קורה משהו, רק אז מתרחש משהו. חז"ל הרי דרשו שנדב ואביהו, שנדב ואביהו נענשו על זה שהם נכנסו שטויי יין, זה אחד ההסברים, כן, לא כתוב מפורש, אבל מיד אחר כך כתוב, וידבר השם אל אהרון, יין ושחר על טשט, הוא אומר השם אל אהרון, יין ושחר על טשט. אז חז"ל עושים אחד ועוד אחד. אבל מה עומק הדבר? אני חושב שהוא קשור לכל ההקשר, וגם לעומק החטא שלהם. הרי החטא של נדב ואביהו, בלא ספק, נובע מדתיות עמוקה. כן, זאת אומרת, מתוך רצון אז לגשת אל הקודש. מה חז"ל אמרו? חז"ל כנראה הבינו כאילו חלק מהמצב שלהם היה מצב של שקיעה בתוך חוויה דתית מאוד מאוד אינטנסיבית, עמוקה, שהייתה כנראה קשורה גם בשתיית יין יין סלש, או יין ושחר, כן, עושות את זה ואת זה. כלומר, שהתודעה תיכנס לאיזה מצב שהוא בכלל לא חושב על היום-יום, שהוא רחוק לגמרי מהרציונליות, משקילות הדעת, מהדרך הרגילה שבה אדם חי, ומתוך כך, מתוך תחושה עזה של חיבת הקודש, רצון להתקרב אל הקודש וכולי, הם רצו וניסו, נכנסו פנימה וניסו להדליק את אש השם, לראות פני אלוקים, כן, כמו ששואף כל אדם דתי שרוצה להיות קשור אל הקודש. זאת אומרת, הצורה של הקודש המצומצם בדיכוטומיה, בפער שיוצרת בין החיים הרגילים של האדם לבין המפגש עם הקודש, מחייבת פסיכולוגית מעבר מאוד מאוד חריף חד של האדם מהלוך נפש אחד רגיל, והלוך נפש רגיל הוא הלוך נפש חולי, סטנדרטי, שקול, שגרתי, מדוד, כן, אין לו, כן, אלה המאפיינים שלו, כן, הרגילים, חסר התלהבות או רגש מיוחד, למצב שבו, של עומק דתי רגשי שמחייב כניסה להלוך נפש אחר לחלוטין. והלוך הנפש הזה עצמו, כלומר, שערת הנפש, התרגשותה, הרצון להתקרב אל השם, החשק הגדול אל הקודש, השיכרון הדתי, כן, לא רק השיכרון הכימי, כל אלה גרמו שהם יעשו מעשה אסור, אשר לא ציווה אותם, שהם יעשו מה שלא מתבקש מהם, שהם יחרגו מהמקום שלהם. עכשיו, מה המסקנה של ההכרה הזאת? המסקנה המצומצמת, זאת המסקנה של פרק ט"ז, של תחילת פרשת אחרי מות, היא שכשבאים להיכנס אל הקודש במובנו המצומצם,
צריך לעשות את זה באופן מדוד ורק בסדר מסוים, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, ולא בכניסה כך סתם. זאת מסקנה אחת. זאת אומרת, כן, זה תמיד, נכון, כשיש איזו תאונה קשה, כשיש איזו תאונת עבודה, כשיש תאונות דרכים קשות, כשיש תאונה בצהל, כן, מי שהיו חיילים מכירים את זה היטב, נכון, זה תאונה בצהל, נכון, אתה יכול, על זה אתה יכול לדבר, נכון, תנו הרצאה, נכון, כשזה תאונת נשק או תאונת ירי, אז פתאום אנחנו מוצאים עוד ערימה של הוראות בטיחות והוראות ביטחון וקביעת גבולות וגבולות גזרה ולעשות ככה, ובתוך כדי זה גם מספרים איך קרה פה ככה ואיך קרה פה ככה ואיך לא נחזור על הסכנה וכו'. כלומר, שאתה קובע כללים חדשים וגבולות ושם גדרות וכו', כדי שהאסון הקודם לא יתרחש מחדש. זה שינוי ששומר על התבנית, כלומר, הוא משמר את הפרדיגמה הקודמת. כלומר, עושים את הדברים אותו דבר, בעצם, אבל משתמשים בקווי הגנה הרבה יותר גבוהים, הרבה יותר חזקים. במידע מסוימת, זה החלק, הפרק הראשון, פרשת אחרי מות, שלא ייכנסו שטויי יין, ויעשו כפרה, ויבואו רק אחרי שהם מתקנים את חטאים, וכו' וכו', כל העסק הזה, כן, כל הפרשה הזאת. אבל נראה שהתורה, לפחות באופן שבו היא כתובה, אני לא רוצה, אני רוצה, תכף אני אסביר את זה. נגיד את זה ככה, עכשיו אחרי זה אני אתקן את זה, אני אגיד את זה בצורה אחרת, טיפה, מעט אחרת. התורה רוצה להגיד לנו ככה, שההבנה שהמבנה הזה של יחס אל הקודש, של יחס אל האלוקי, שקשור דווקא בפער שיש בין האדם לבין אלוקים, ובצורך שלו להיכנס למצב אחר נפשי וממשי, כאילו קיומי אחר לחלוטין כדי להתקרב אל הקודש, ההבנה שזה מביא עד כדי נדב ואביהו שיש שם סכנה כזאת, זאת אומרת שהמצב הדתי, שהאקסטזה הדתית שולטת באדם עד כדי כך שהוא מאבד את שקילות הדעת, שהוא מאבד את אולי את היסודות החוקיים, המוסריים, כאילו שצריכים לכונן את מהלך חייו, את החלטותיו וכו' וכו'. ההבנה הזאת מחוללת שינוי הרבה יותר רדיקלי בתפיסה של הקודש. השינוי הרבה יותר רדיקלי הוא שהתורה מתחילה לדבר במונחים של קודש תמידיים, כלליים. לא קודש ממוקד, אלא קודש מורחב. לא קודש חד פעמי שקשור בחוויה חד פעמית שדורשת מאדם לצאת מגדרו, כאילו להגיע למקום שהוא מעבר לגדר, שאז הוא גם מסוכן, אלא קודש שחל על כל מרחבי החיים, כל הזמן ובכל מקום, והוא קשור בארגון של החיים החברתיים, בארגון של החיים האישיים, הוא כיבוד אב ואם, הוא שמירה מהעריות, הוא ואהבת לך כמוך, הוא קדושת הזמנים, הוא קדושת המקום, זאת אומרת, הוא כל התופעה של של הקודש. עכשיו, המושג הזה של הקודש מעמיד את היחס בין אדם לאלוקים, היחס בין עם ישראל לאלוקים, זה גם שלה אישית וגם שלה לאומית, באופן אחר לחלוטין מראש, מלכתחילה, כן? בארגון הכי הכי בסיסי. זאת אומרת, הקדושה איננה עוד מקום מסוים ומצב מסוים ששונה מהחיים הרגילים, אלא הקדושה היא תופעה או דרישה מוסרית ודתית, שאמורה להשתלב ולהפוך להיות חלק מכל מרחב החיים של האדם. עכשיו, זה, השינוי הזה, שהוא שינוי פרדיגמטי, הוא שינוי בעצם התפיסה, כאילו, של הקודש, בנה שלו, משנה את כל המרחב, משנה את כל השדה הדתי מראש ועד סוף. בעצם, אם נחשוב עליו, וזה, אתם מבינים את זה היטב, אני חושב, דרך יום הכיפורים, דרך המשמעות של יום הכיפורים, בעצם זה משנה אפילו את החוויה הדתית הממוקדת עצמה. כלומר, אפילו הכניסה אל הקודש, שעד עכשיו הייתה כאילו איזה מצב של חוויה דתית גבוהה, ואז אפילו הכניסה אל הקודש עכשיו מקבלת צביון אחר, שבעצם אנחנו יודעים שיום הכיפורים ממוקד לא רק בכניסה אל הקודש, אלא בתיקון של האדם, בתשובה שלו. נכון, אפילו זה יעבור טרנספורמציה, יקבל משמעות אחרת. אם כי זה עדיין קשור איכשהו בכניסה אל הקודש הממוקד, המסוים, כן? ובייחודיות של אותו היום. אבל בוודאי כל מה שקורה אחר כך, משנה את המשמעות שלו מכל וכל. מכוח מה מקבלים דברים מסוימים, מעמד של קודש? מכוח מה מקבלים זמנים מסוימים, מעמד של קודש? לפני כן, רק מתוך ההקשר של הקודש הממוקד, המצומצם, הקודש התמציתי, הקודש של מקדש וקודשיו, הקודש של קורבנות. אחרי כן, מתוך היסודות של הדברים עצמם, כלומר, מתוך השורש האלוקי,
או כן, הנקודה האלוקית, הנקודה האינסופית ששורה בתוך הסופי, בכל המרחבים של הסופי. אגב, זה דורש לימוד של הרבה הרבה פרקים כדי להבין את זה, אבל להתייחס רק לנקודה אחת כדי להעביר את הנקודה הזאת, להתייחס רק לנקודה אחת שנמצאת בפרק השני של אחרי מות, וזה, זו איסורי אדם. כן? בואו נסתכל שם בפנים. נגיד על זה משהו ממש ממוקד. התורה אומרת בפרשת אחרי מות, אחרי שהיא מדברת על איסור זביחה מחוץ למחנה, היא אומרת, פסוק י' בפרק י' ז' פסוק י', ואיש איש עם בית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם, ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם והכרתי אותם מקרבם. אסור לכל דם. למה אסור לכל דם? התורה מסבירה, כי נפש הבשר בדם היא, ואני דתיב לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. אז זה איסור אכילת דם, אבל יש עוד איסור. ואיש, או מצווה, ואיש איש בני ישראל נגיר הגר בתוכם אשר יצאו אצל חי עוף אשר יאכל, ושפך את דמו וכיסהו באפר, זה מצוות כיסוי הדם. כי נפש כל בשר דמו בנפשו, ואמר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יקרת. זאת אומרת, יש פה שתי מצוות, אחת אכילת דם, ואחת כיסוי אדם. כיסוי אדם כאילו אחרי שחיטה? כיסוי אדם אחרי שחיטה, נכון? אבל מבחינת מה שכתוב כאן גם צריך להבחין, כיסוי אדם נאמר בחיה ובעוף, איש כי יצוא צאת חיה עוף אשר יאכל, ואיסור אכילת אדם נאמר דווקא בבהמה. למה? כאן, בפרק הזה, בפשוטו של מקרא, מפני שהבהמות, לפי מה שכתוב כאן בחילת הפרק, מוקרבות על המזבח. גם אדם שרוצה לאכול סתם בשר, צריך להביא, להביא אותו ולאכול אותו אכילת קודשים, אכילת שלמים. ולכן ממילא אדם נשפח על המזבח, אז לא צריך הלכה מיוחדת. כלומר, מיני יובה אסור לאכול אותו, ומיני יובה גם אין עניין של כיסוי אדם, כי אדם נשפח על המזבח. אבל חיה עוף שלא באים על המזבח, איש כי יצוץ את חרף אשר יאכל, אותם צריך לחסות את דמם. עכשיו, בעצם המצווה לא מופיעה כאן בפעם הראשונה. וזאת דוגמה אחת מיני רבות, אני לא יודע אם עשרות, אבל אולי עשרות מעטות, אולי עשרות רבות, זה לא עשיתי ספירה, שמתרחשת בפרשה הזאת ופרשיות הקרובות, שבהם מצווה מקבלת משמעות חדשה כתוצאה מהשינוי של המרחב של הקודש. מה הכוונה? איסור אדם לא נאמר כאן פעם ראשונה, נאמר כבר לאל בפרק ג' ובפרק ז', נתבונן. ויקרא פרק ג', בסוף פרק ג' כתוב, בואו נראה, זה פרק ג' פסוק י' ז', אומרת התורה, חוקת עולם מדורותיכם בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו. הנה, אסור לאכול דם, זה כבר נאמר. כן? כאן בקיצור, תכף נראה שלא רק בקיצור. באיזה קורבן זה נאמר? תבוננו. לגבי איזה קורבן נאמר איסור אכילת הדם בפעם הראשונה? בקורבן שלמים. למה הוא נאמר בשלמים ולא נאמר בעולה? כי עולה עולה הכל. ברור, כי בעולה ברור, הכל עולה, נכון. בשלמים, כיוון שאדם אוכל, יש הווה אמינא שיאכל גם את הדם, נכון? אז ברור זה נאמר בשלמים. אבל בפרשת צו, בפרק ז', האיסור נאמר באריכות, זאת אומרת, זה לא רק עניין תמציתי. תסתכלו בפרק ז', פסוק כ"ב. וידבר השם אל משה לאמור, פרק ז' פסוק כ"ג, ודבר אל בני ישראל לאמור, כל חלב, שור וחסב ועז לא תאכלו, וחלב נבלה וחלב טרפה וכולי ואכול לא תאכלו, כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר הקריב מן האישה להשם, ונכרתה הנפש האוכלת מהמאה. וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם, לעוף ולבהמה, כל נפש אשר תאכל כל דם, ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. בואו נמנה במהירות את כל ההבדלים בין איסור אכילת אדם כפי שהוא נזכר בפרקים ג' ז' לבין איך שהוא נזכר בפרק י' ז'. מה ההבדלים? גלויים לעין, רק צריך להגיד אותם. חיה, נכון? זאת אומרת, הסיפור של חיה בכלל לא נזכר שם, אלא נזכר רק עוף ובמה. בסוף נסביר. הלאה. עוד. כיסוי אדם יש רק בפרק י' ז', ואין בפרק... ואין בהתחלה, בפרשיות הראשונות. עוד. אדם ככפרה? מה אתה אומר? שבי"ז כתוב... כן, אתה צודק?
אבל תכף נראה שהמשמעות שזה מתהפכת. בסדר, אבל אתה צודק. שם זה כתוב, הבעיה שבכלל לא כתוב נימוק כאן בפרקים האלה. בכלל לא כתוב נימוק הזה, נכון. כן. עוד מעט נעמוד על זה. מה עוד? מה? עניין נבלת רפא לא קראתי אותו קודם, זה נכון, נורא, אבל גם הוא נזכר. כן, נכון. טוב, עוד ככה נזכיר מה שיש עוד כאן, יכול להיות שאתם לא הבנתם שמתכוון גם לזה. בפרק ג' לפרק ז', בתחילת ספר ויקרא, יש הצמדה של איסור אדם לאיסור חלב, נכון? כל חלב וכל דם לא תאכלו בעוף ובהמה, נאמר בפרק ג' ואחר כך גם שני איסורים נמצאים. ואילו בפרק י' ז' איסור אדם נזכר לבד ולא קשר לאיסור חלב, נכון? זה גם זה צריך לומר. טוב, עכשיו נחבר את כל הדברים ונראה מה הם אומרים. בפרקים ג' וז' איסור אדם נזכר בכלל ללכות קורבנות. נכון, זה ברור, יש כאן, נכון, כל הפרשיות האלה עוסקות בקורבנות, וחלק מהם זה גם שאסור לאכול דם. זו הסיבה שנזכר גם איסור חלב, שכן, מה מייחד חלב ודם? שחלב ודם תמיד, אבל תמיד, קריבים על המזבח. נכון, זאת אומרת, אף פעם אין אדם מקבל חלב ודם. למה אדם קרב על המזבח? זה כתוב גם בכל הפרקים. עכשיו, זה, כאן אני אומר מיכאל שהמשמעות מתהפכת, למה בפרק ג' ובפרק ז' לא כתוב? כי זה ברור, זאת אומרת, כי זה כל מה שכתוב שם הכל, אדם תיתן, אדם ישפוך, או אדם יזק, בצורות שונות, כלומר, אדם יש לו תפקיד, ברור מה אדם עושה, כאילו, ברור מה העניינו, וברור גם שהחלב תמיד עולה על המזבח, וכיוון שאדם והחלב משמשים לעבודת הקודש, כיוון שהם חלק ממעשה הקודש, מעשה הכפרה, ההקרבה וכו', אז אסור להשתמש בהם שימוש של חולין, כלומר, הוגדר תפקידם כמשמשים בקודש. זאת המשמעות שלהם. עכשיו, למה חיה לא נזכרת כאן? כיוון שחיה לא קשורה לקודש, לא מקריבים חיות. עוף, עולה למזבח, עולה, נכון? בהמה עולה למזבח, עולה. אז לכן הם נמצאים כאן, חיה לא שייכת. למה אין מצוות כיסוי אדם כאן? מפני שפה התורה עוסקת בקודש, והאיסור קשור בקודש. כלומר, החלב והדם אשר נאכלים, אשר מובאים אל הקודש, לא יאכלו על ידיכם, כיוון שהם מובאים אל הקודש. זה הכל בהקשר של הקודש. איש כי יצוץ את חיה אוף אשר יאכל, זה סיפור על מה שעושה אדם מחוץ לקודש, סתם בעולם, כאילו, כן, בשדה. אין, זה לגמרי לא רלוונטי לעבודת הקודש, וגם אין משמעות כזאת. זאת אומרת, למה שיהיה, אם אדם צד חיה, תחשבו מצד הסברה, אם אדם צד חיה שלא עולה על המזבח, למה שלא יאכל את הדם שלה? אדם שלא עולה על המזבח, אין לו תפקיד בקודש. כלומר, איסור הדם ואיסור החלב יחד איתו נגזרים בפרקים ג' ז' שבהם אנחנו עוסקים בתורת הקורבנות, בתורת כהנים, מזה שיש להם תפקיד בקודש, תפקידם בקודש, הקשר שלהם אל הקודש מקדש אותם והופך אותם לאיסור. בסדר? זה משמעותם. מה קורה בפרק י' ז'? אנחנו יוצאים מהקודש החוצה. פרק י' ז' בעצם מתחיל את הדרך מהקודש החוצה, הוא עושה את המעבר הזה. אין, מן הקודש החוצה, בלי להאריך, רק נתמקד בנקודה הזאת, שיותר רחבה, אבל נתמקד בנקודה הזאת. אז מה קורה שם? עכשיו איסור אדם ולא איסור חלב. למה לא איסור חלב? כי איסור חלב תמיד יישאר קשור אל הקודש, כי המשמעות של החלב היא שהוא מוקרב על המזבח, אין לו משמעות עצמית מעבר לזה. כלומר, למה החלב הוא קדוש? למה החלב הוא קדוש? כי הוא מוקרב. כיוון שהוא מוקרב, אסור לאכול אותו, זהו, זה נגמר. כן, לכן... לכן אין טעם לדבר עליו מחדש. אבל הדם, וזה החידוש של פרק י' ז', זה מה שפרק ז' מספר, הדם נאסר לא רק מפני שהוא קשור אל הקודש, אלא מפני שהדם מייצג את הנפש בכל בעל החיים, כי הדם הוא בנפש יחפר, כי נפש הבשר בדם היא. ועוד אומרת התורה, ואני נתתיו לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יכפר. ומה אנחנו שומעים וקוראים? התורה אומרת, הסדר הערכי של הדברים הוא כזה. הסיבה הראשונה היא שהאדם הוא הנפש. כיוון שהאדם הוא הנפש, יש לו תפקיד בקודש, הוא מכפר. נכון? זה הסדר.
בפרק ג' ולפרק ז', כל מה שאמרתי זה שאדם אסור, כי יש לו תפקיד בקודש, והרקע לא היה ברור. למה? כי כל המושגים של המעשה הדתי עוצבו מתוך העולם של הקודש. רק מה שבקבל הכרה, תפקיד, בתוך העולם של הקודש, יש לו גם מעמד, יש לו משמעות. אבל בפרק י' כאשר אנחנו יוצאים מתוך המרחב של הקודש, אנחנו שומעים שהחיים בעצמם והדם שמייצג אותם הם בעלי ערך. כלומר, מפני שהדם הוא נפש הבשר, גם נפש האדם כמובן, שופך דם אדם, באדם דמו יישפך, אבל גם נפש החיים, יש לו חשיבות. אני נזהר מלומר יש לו קדושה, זו סוגיה במסכת שבת דף כף ב', שכן לגבי מצוות כיסוי אדם, שם הגמרא שואלת, שם דברי שמואל, שם לגבי הנר, כן, רבי יוסף, אני חושב, אומר לדברי שמואל, לגבי נר, שאסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה, אז רבי יוסף שם שואל, וכי נר קדושה יש בו, למה שיהיה אסור להרצות מעות? ואז הגמרא אומרת, וכי דם קדושה יש בו, ובכל זאת יש מצוות כיסוי הדם, ושאסור לחסות ברגל, שלא יהיו מצוות בזויות עליו. האם בדם יש, האם המושג של קדושה מתאים לדם? לא ברור שזו קדושה עצמית, כאילו קדושת החומר, אבל יש לו ערך. הוא מייצג את החיים. והתורה בפרק י' ז' מתייחסת לעובדה היסודית הזאת שהיא לא קשורה לקודש. היא נכונה תמיד, היא נכונה בכל הקשר. היא נכונה גם כשאדם צד חיה באיזשהו מקום בשדה והוא הולך לאכול אותה כעשיו. כן? ולא, אין לו שום קשר אל הקודש. גם אז אדם קדוש, וגם אז צריך לחסות את אדם. לא, קדוש אמרתי בזהירות. כי אדם הוא הנפש. גם אז אדם הוא הנפש. עכשיו, זו דוגמה אחת מיני רבות לכך שיש מושג משותף, כאילו של אדם, של איסור אדם וכו'. אבל כיוון שיצאנו ממרחב הקודש המצומצם לתפיסה רחבה של מושגי הערך והקודש, אדם עכשיו מקבל את חשיבותו מכך שהוא הנפש. וכיוון שהוא נפש החיים, והחיים הם ודאי קדושים, אפילו חיי בהמה, יש בהם חשיבות עצמית, אולי אפילו אפשר להגיד קדושה עצמית, כיוון שכך, יש לחסות את הדם, גם כאשר אוכלים את הבשר, כביכול, הבשר נאכל בלא החיים שלו, את החיים אי אפשר לאכול. צריך לשפוך את הדם. ויש לחסות אותו, כביכול לקבור אותו, כלומר, את היסוד החי, כן, של, של בעל החיים, צריך לחסות, כלומר, לקבור. זה מה זה מה שצריך לקרות שם. וממילא אנחנו מקבלים פרשה אחרת, כן, שיש לה משמעות אחרת. זו גם הסיבה, אני חושב, שמופיע שם איסור נבלה. כן, שאיסור נבלה ביסודו הוא יכול להיות קשור לאיסור לאכול את בעל החיים שהחיים לא יצאו ממנו בצורה מודרכת ומוחלט כמו שהתורה מצווה. כלומר, כאשר אנחנו שוחטים בעל חיים, אז אנחנו מוציאים ממנו את הדם. הרי זה יסוד השחיטה. נכון? שוחטים בשתי סימנים בעורק הראשי, ואז הדם יוצא החוצה. ואז לפחות במובן הסמלי, כאשר אנחנו מחזיקים עכשיו את החיה שנשחטה, היא בלי החיים שלה, היא בלי יסוד החיים שלה, הם רוקנו. הנבלה והטרפה שנטרפו בשדה באמצע חייהם, כשדמם עוד בהם, כאילו החיים עומדים, ניכרים כאן לפנינו, ולכן אסור לאכול אותה. כן, זאת אומרת, זה נראה שככה הוא הדבר. ולכן זה נאמר שמה, בקונטקסט שבו אדם מקבל את החשיבות העצמית שלו, ואילו פה מוזכר החלב, פה הכוונה בפרק ז', מוזכר החלב שהוא קשור רק לקורבן, וזו דוגמה אחת, כמו שאמרתי, מיני רבות לשינוי שמתחולל במושגי הקודש והערך מפרק י' ז' ואילך. יש, כמו שאמרתי, אני חושב, עשרות דוגמאות כאלה שכולם קשורות ליסוד העיקרי. האם השינוי קשור דווקא לפרשת נדב ואביהו? כך פתחתי. כן, אמרתי שאני אתקן את זה קצת. כך התורה מספרת את זה, כפי שהיא רגילה לספר או להסביר שינויים יסודיים, כן, מהותיים, בדרך הסיפור. כמו שאדם יוצא מגן עדן, אל זיעת אפיך תאכל לחם, אל עצב הלידה, אל איסורי המוות וכולי, מתוך החטא, אמנם היה צריך להיות אדם מראש בלי כל הדברים האלה, בלי לידה, בלי מוות, בלי לידה כאבים, בלי עבודה וכולי וכולי. התורה רוצה להסביר משהו בדרך הסיפור, זאת אומרת, רוצה להסביר משהו שהוא מהותי לחיים אנושיים. לא שהטראומה של נדב ואביהו גרמה לכתיבה מחדש של הוראות הבטיחות, שכמו שרגילים בצהל לומר, נכתבו בדם, נכון? אתם מכירים את הזקנים שבכם, מכירים את הביטוי הזה. לא שזה מה שהתורה רוצה לומר, אלא דרך הסיפור של נדב ואביהו היא מבטאת את הקושי, את הבעייתיות שקיימת במושג המצומצם של הקודש, בין מצד מה שמחולל את החוויה הדתית העזה, החריגה, האקסקלוסיבית לאדם, כאשר היא לא מבוססת במרחבי החיים,
השלמים שלו, חיי חברה, חיי הזמן, חיי המקום, כמו שהיא חלה על כל החיים, ואז המפגש עם הקודש, גם הקודש המסוים, הוא חלק מרצף, הוא חלק מסיפור חיים שלם, והוא לא תנועה של חריגה, שאז עלולה לתעתע, לבלבל את האדם, ולהפוך את הרליגיוזיות למקור של סכנה, או של ביטול האנושי, או של ביטול החוק, כן, של אנרכיה, כן, שזאת הסכנה של הסדר זה מצד זה, ובין, אם זה שגם הכניסה אל הקודש צריכה להיות מתוך כללים של טהרה, של כפרה, של נקיות הנפש, כמו שכתוב בפרק י"ז. טוב. פרק ט"ז, לא פרק י"ז.